זהו, נגמרה האנרגיה להיום, והעייפות הזו, מה עושים איתה? זה משפיע על הריכוז במשימות, מה שרק מגביר את הלחץ ביום עבודה. הגיע הזמן לקחת את האחריות על הבריאות. אני מכירה את זה יותר מדי טוב. כאב ראש, עייפות, חוסר חשק. שמי פז לוי, או כמו שכולם קוראים לי ספורטי פז. אני מאמנת מוטיבציה וכושר, וזו ההזמנה שלי לסדנה מיוחדת שתשנה את חייכם. אז רק אם באמת נדרש שיפור בשגרה העמוסה הזו, שדרוג הבריאות ברצינות. כמו שכבר הרבה זמן חשבתם, אבל מאיפה מתחילים? אז הסדנה הזו היא בדיוק בשבילכם. בסדנה אנחנו נבין מהי תזונה בריאה, אילו יתרונות היא טומנת בחובה, כיצד לשפר את התזונה, להעלות את האנרגיה, גם באמצע היום, גם לקראת סוף היום, שכבר ממש בא להימרח על הספה. איך להתמודד עם לחץ בצורה בריאה, ואיך לשלב תזונה בריאה כשאין באמת זמן, עם מוצרים שלכל אחד יש בבית. בזמן אמת אפילו נכין חטיפים טעימים ומהירים ביחד, בלי להשקיע הרבה זמן ולהסתבך. אז ההרשמה מוגבלת, לא להחמיץ את ההזדמנות להשתתף בסדנה. אני כבר לא יכולה לחכות להכיר אתכם. ולמשתתפי הסדנה יש גם מתנה מיוחדת. אז תפסיקו לחכות, באמת. זה הזמן להשקיע גם בבריאות ובהצלחה שלכם.